כל השבועים שהיו בארץ ישראל מוזמנים היום. מי המוזמנים? כל אלה שהיו בשבי. ואת היית בשבי איפה? בירדן, במלחמת השחרור. מטעם הפלמ"ח. ועכשיו את בבית הנשיא? מטעם נעמי שהייתה בפלמ"ח. בסדר, ואת בבית הנשיא עכשיו. ואני בבית הנשיא. יופי. ואני שמחה להיות. כן. נעמי, תראי לנו מה קיבלתם. את זה. מה זה? לא יודע. מה זה את לא יודעת? אז תשאלי. אני לא יודעת. די, נסגור. רגע, חכי, הנה. הנה, את זה, ונעמי לא יודעת מה זה, ומה הדבר הבא? והדבר הבא, אוי, אותו דבר, ואז אולי כתוב, כתוב, על עמידתך האיתנה מול האויב בקרב ובשבי. יפה מאוד. איך הם יודעים שהייתי? כן, מה איך הם יודעים? איך הם יודעים שעמדתי איתנה? איך הם יודעים? נשארת בחיים, בדיוק. לא, אולי עשיתי כל מיני דברים שעשו, זה כן משנה. אבל נשארת בשבי, אז היית איתנה, כי נשארת בחיים, זאת אומרת נשארת בחיים, לא נשארת בשבי. נשארת בחיים, סימן שהיית איתנה. זהו. והלב חרד לכל שקשוק מפתחות, נקישת נעליים או קריקת דלת. כל דבר, כמעט כל דבר מזכיר לכם את מה שאי אפשר לשקול. תהליך השיקום מן השבי נמשך גם היום אחרי כל כך הרבה שנים. וכנראה יארך חיים שלמים.